את עומדת שמה, תביא לי את השכפ"ץ שלי, לך תשים לי שכפ"ץ ותביא לי את ה-M16 שלי גם. תביא לי קשר. האוטו איתי, יש איתי נהג, אני בצומת של... הוא עם הזיקים, הוא עם הזיקים. תשאר באוטו. תשאר באוטו. כן, כן. לא צריך לרדת, תשב בו. תביא אותו, גזה, תביא אותו. גזה, תוריד אותו מהאוטו קודם.